היי, זה רונית לוין, אנחנו במפגש 5, התערבות ממשלתית, מיסים וסובסידיות, בדוגמה מספר 3. דוגמה זו מייצגת שאלות שמשלבות נתונים מספריים. להבדיל משתי הדוגמאות הראשונות, שבהן היו לכם אה, פונקציות מפורשות, ואנחנו ממש חישבנו את הנתונים, בדוגמה הזו אין פונקציות מפורשות, אלא נתונים חלקיים. איך אנחנו לוקחים את הנתונים האלה, מוסיפים אותם לשאלה ופותרים סוג כזה של שאלות? בואו נקרא את השאלה ביחד וננסה להתקדם. שוק מוצר X פועל בתנאי תחרות משוכללת, עקומות הביקוש וההיצע רגילות. זה אומר שעקומת הביקוש יורדת משמאל לימין ועקומת ההיצע עולה משמאל לימין. במצב המוצא, מחיר שיווי משקל הוא 100 שקלים, וכמות שיווי משקל אלף יחידות. שימו לב שהנתונים האלה הם, הם נתונים חשובים, כי עליהם אני מתבססת אחר כך. הממשלה מעוניינת להעניק סובסידיה בסך 50 שקלים על כל יחידה מיוצרת. זהו השינוי. כמו כן, ידוע כי בעקבות הסובסידיה בשיווי משקל החדש, המחיר לצרכן ירד ל-80 שקלים. עכשיו בואו ניקח את הנתונים האלה וננסה... להוסיף אותם או להציג אותם בגרף. קודם כל נתחיל מזה שאנחנו נציג שיווי משקל אה, תחרותי במצב מוצא, אז מחיר שיווי משקל הוא 100 שקלים, כמות שיווי משקל היא 1,000 יחידות. אני משרטטת עקומות ביקוש והיצע רגילות. לא לשכוח לרשום על הצירים את הנתונים, אז יש לנו ככה P ו-Q. עקומת הביקוש רגילה, זה אומר שעקומת הביקוש נראית כך. היא לא צריכה להיות ליניארית בהכרח, העיקר שהיא יורדת משמאל ימין, עקומת ההיצע עולה משמאל ימין. ושיווי משקל במצב מוצא יתקבל במפגש בין עקומת הביקוש לעקומת ההיצע, נקודה אדומה. בואו נסמן את הנתונים שיש לנו. מה אמרו לנו? שמחיר שיווי משקל במצב המוצא שווה ל-100 שקלים, וכמות שיווי משקל במצב המוצא שווה ל-1000 יחידות. מה שעשיתי עכשיו זה היה להציג את מצב המוצא. הצגתי את מצב המוצא ושילבתי את הנתונים המספריים שבגוף השאלה. עכשיו אני עוברת לשלב השני. אני מוסיפה את השינוי. מה השינוי? הממשלה מעוניינת להעניק סובסידיה בסך 50 שקלים על כל יחידה מיוצרת. זאת אומרת שאני לוקחת מכל נקודה ונקודה ומורידה 50 שקלים. כלומר, מכל מה שעולה ליצרן אני לוקחת ומורידה 50 שקלים. למשל, במקום לבקש על היחידה 1,100, אני אבקש מהצרכן 50. מכל נקודה ונקודה, אם נוריד... זה, קצת... זה אמור להקביל, כן? אתם סולחים לי על זה, נכון? אני מורידה 50 שקלים, ונוצרת לי עקומה מקבילה לעקומה המקורית, שנמוכה ב-50 שקלים מהעקומה המקורית. שימו לב שהמחיר שהצרכן משלם אחרי הסובסידיה יתקבל בנקודה של שיווי משקל בין עקומת S פחות סאב עם עקומת הביקוש. זה לא שהמחיר לצרכן ירד ל-50, אתם רואים? זאת אומרת, המחיר לצרכן לא ירד ב-50 שקלים, אלא בפחות. ואפילו נאמר לי בגוף השאלה, שידוע כי בעקבות הסובסידיה, המחיר לצרכן ירד ל-80. כלומר, נתנו לי את הנקודה B. נתנו לי שהמחיר לצרכן, שאנחנו מסמנים אותו באותיות P2 שווה 80. מה שבטוח, בגלל שעקומת הביקוש היא רגילה, כמות שיווי משקל Q2 תהיה יותר גדולה מאלף יחידות. אבל לא אמרו לי כמה. הוספתי את השינוי, נכון? הוספתי את השינוי. עכשיו אני יודעת דבר אחד. אם המחיר לצרכן ירד ל-80, אני גם יודעת שגובה הסובסידיה שווה ל-50 שקלים ליחידה, אני יכולה לדעת בדיוק מה המחיר ליצרן. למה? כי מה הבטיחה הממשלה ליצרנים? היא אמרה להם, מכל יחידה ויחידה, אני אשלים לכם 50 שקלים. אז אם הצרכן משלם 80 שקלים בסוף התהליך, מה יהיה המחיר שיקבל היצרן? המחיר שיקבל היצרן יהיה שווה ל-80 ועוד 50. בקיצור, המחיר ליצרן יהיה שווה ל-130. שימו לב שהפער בין C ל-B הוא גובה הסובסידיה. גובה הסובסידיה... זה ההפרש בין המחיר ליצרן לבין המחיר לצרכן. לכן אני יכולה לדעת שהמחיר ליצרן שווה למחיר שמשלם הצרכן ועוד הסובסידיה. אם הצרכן משלם 80 לפי נתוני השאלה וגובה הסובסידיה הוא 50, נכון, המחיר שמקבל היצרן בסוף התהליך שווה ל-130. אוקיי? Okay? אז הנה הגעתי, הצגתי את, את, את השינוי והשלמתי את כל הנתונים. בואו נסתכל על השאלה מה היא רוצה מאיתנו. Okay. א' אומר כך, אם בנוסף, יד... קודם כל פתרנו שב' נכונה, כי תשובה ב' אומרת שהמחיר ליצרן יעלה ל-130, וזה כבר ראינו בפתרון עצמו. אבל בואו נסתכל על א', אם בנוסף... ידוע, בנוסף לכל הנתונים כן, שיש לנו כאן, ידוע כי כמות שיווי משקל לאחר המס עלתה ב-500 יחידות, סימן שגמישות הביקוש במעבר ממצב המוצא לשיווי משקל החדש גדולה מאחת בערך מוחלט. בואו נראה מה הנתון הזה מוסיף לי. בעצם אמרו לי שכמות שיווי משקל עלתה מ-1,000 ל-1,500. רגע, סליחה. עכשיו תראו, אני יכולה להגיע למסקנה אי, מה קורה לגמישות הביקוש, או מה גמישות הביקוש במעבר מ-A ל-B בשתי דרכים. דרך אחת זה פשוט לבדוק הוצאות. בואו נראה מה קרה להוצאות הצרכנים בנקודה A ובמעבר לנקודה B. בואו נסתכל רגע. לעת. הוצאות הצרכנים בנקודה A זו בעצם מכפלה של מחיר המוצא כפול הכמות, המחיר בנקודה A היה 100, הכמות הייתה 1,000, נכון? 1,000 יחידות, ולכן הוצאות הצרכנים בנקודה A היו 100,000 שקלים. עכשיו נבדוק מהן הוצאות הצרכנים בנקודה B. זו שוב מכפלה של P כפול Q, וזו מכפלה ששווה למח... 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 למחיר לצרכן שהוא 80, נכון? כפול 1,500. Okay. בואו נבדוק מהי המכפלה 80 כפול 1,500, 70 כפול 1,500 זה 120,000, נכון? רגע? Yeah. כלומר, הוצאות הצרכנים עלו במעבר מ-A ל-B. אם בעקבות ירידה במחיר המוצר חלה עלייה בהוצאות הצרכנים, אני יכולה להסיק מזה שהעלייה בכמות הייתה חזקה יותר, כי מה שמשך את כל המכפלה זה גורם הכמות. מכאן אפשר להסיק שגמישות הביקוש גדולה מאחת, נכון? מה נאמר בשאלה? שגמישות הביקוש גדולה מאחת, לכן זה נכון. זו דרך אחת להסתכל, כלומר לבדוק מה קרה להוצאות הצרכנים ולשאול את השאלה. האם בעקבות ירידה במחיר המוצר חלה עלייה בהוצאות הצרכנים? אם כן, סימן שגמישות הביקוש גדולה מאחת. סימן שהעלייה בכמות המבוקשת משכה את כל המכפלה לכיוון שלה. דרך אחרת במקרה שלנו זה להסתכל על הנתונים, למרות שאנחנו לא נדרשים לעשות את זה. המחיר ירד מ-100 שקלים ל-80 שקלים. המחיר שהצרכן משלם ירד מ-100 שקלים ל-80 שקלים. גם בלי לחש... מחשבון אפשר להבין שהמחיר ירד ב-20%. הכמות עלתה מ-1,000 יחידות ל-1,500 יחידות. הכמות עלתה ב-50%. זה אומר שאחוז השינוי בכמות המבוקשת היה גדול יותר מאחוז השינוי במחיר. ואם אחוז השינוי בכמות המבוקשת, שזה המונה, יותר גדול מאחוז השינוי במחיר, שזה המכנה, אני יכולה להסיק מזה שגמישות הביקוש במעבר מ-A ל-B היא גדולה מאחת. לכן התשובה הנכונה היא, התשובה שמשלבת את טענה א' ואת טענה ב'. אני רק אראה לכם את השאלה. גם א' נכונה, נכון? עכשיו תראו את ג', מל. ג מל אומר, אומר, התשובה ג' אומרת שהוצאות הממשלה על מתן סובסידיה תהיינה 50,000. הוצאות הממשלה על מתן סובסידיה זו מכפלה. של גובה הסובסידיה כפול הכמות הנמכרת לאחר הסובסידיה. סאפ זה אומנם 50 שקלים ליחידה, אבל הכמות הנמכרת לאחר הסובסידיה, בהנחה שהקומות הן רגילות, תהיה חייבת להיות גדולה מאלף. למה? כי אם עקומת הביקוש היא רגילה ומורידים לצרכן את המחיר, הוא ירצה יותר יחידות מאשר הוא רצה במצב המוצא. ואם במצב המוצא נאמר לי שכמות שיווי משקל היא 1,000 יחידות, גם בלי נתונים מספריים אני יכולה להבין מזה שהכמות של שיווי משקל בנקודה B תהיה בהכרח גדולה מ-1,000 יחידות. אז 50 כפול משהו שהוא גדול מ-1,000 חייב להיות גדול מ-50,000. כלומר, כל השטח הזה, גם אם אין לי מספרים או נתונים על הכמות, q 2, ברור לי ש-Q2 יותר גדול מ-Q1, משמע גדול מ-1000. לכן ג' ניתן לפסול אותה על הסף. התשובה הנכונה היא כמובן ד'.